ערב טוב עם ישראל היקר, יצאנו לדרך, האולפן הפתוח, לצידי כאן נמצא מיכאל מימון. ערב טוב מיכאל יקר. ערב טוב, בועז היקר. הגעת מנהריה, הכל בסדר, כרגיל, אנחנו קלה. אנחנו שכנים, שכנים. שכנים, קלה, כל עם ישראל שכנים, מדינה קטנה, אתה יודע. שכונה, שכונה. קלה, בוא נתחיל, נצא לדרך. תשמע, קודם כל אני רוצה לדבר איתך על התלונה שהגיש במשטרה חבר הכנסת אריאל קלנר נגד דינה זילבר. בוא תשמע את התלונה, היא מעניינת מאוד, יש בה הרבה בסיס הגיוני. אני בטוח שהצופים שלנו מאוד יזעמו על הדברים האלה, כי לא כולם יודעים בדיוק את ההתנהלות מאחורי הקלעים. כבר אגב יפתחו את הפייסבוק בתקווה, כרגיל, אתם יודעים איך זה אצלנו. אז כך, שים לב, הוא שומע היום על כך שדינה זילבר הולכת לקבל תוכנית בגלי צהל, ככה פורסם, אתה יודע, גלי צהל, ציבורי, כספי ציבור. תוכנית קבועה. כן, תוכנית, הולכת לקבל תוכנית, קבועה, לא קבועה, זה לא משנה כרגע, הולכת לקבל תוכנית. וכך הוא אומר, חבר הכנסת קלנר, היום פורסם כי המשנה ליומש לשעבר, דינה זילבר, צפויה לקבל תוכנית בגלי צהל, מלאך זה מלא, חשד כבד לשוחד. בשנים האחרונות פרסמה עורך דין זילבר חוות דעת שונות לשרי ביטחון ורמטכ"לים אשר סיכלו שינויים מבניים בתחנת גלי צה"ל. חוות הדעת של זילבר היו ועודן משוללות בסיס. יחד איתו אגב הגיש עורך דין זיו מאור, שאמר שהנורמות שנקבעו בכתב האישום בתיק 4000 לא מאפשרות לטייח את התלונה הזאת. אתה יודע, סיוע, מסייעים, סיקור חיובי, רועד, זה עוזר לזה ובסוף מקבל. תראה מה אני אגיד לך. אני טוען שכבר מ-77 אחרי המהפך הגדול של הליכוד, מה שקרה בשמאל זה שהם עברו למה שנקרא שיטת הגנה סובייטית. זה קו הגנה שני. הם עוברים לקו אחורי. אז היה הסתדרות, חברת העובדים, קור וכל מיני כאלה, מערכת המשפט, תקשורת, הם מתבצרים בעמדות אחוריות. הנה אנחנו רואים אותו דבר. גלי צהל, כידוע, הוא מזמן לא תחנה צבאית באמת, אלא הוא איזשהו שופר להפצת תעמולה, תודעה, ושם גם נקלטים כל מיני אנשים שהם פשוט מובילי דעה, במובן הזה שהם באים לעצב את דעת הקהל דרך האג'נדות שלהם, ולא פלא שהם בחרו בגברת דינה זילבר, שאנחנו כולנו מכירים אותה מעלילותיה ומהספר המעניין מאוד שהיא כתבה, שבו היא אמרה בפירוש דבר שהוא הכי חצוף שאפשר לשער, שהתפקיד שלהם של הפקידות הבחירה במשרד המשפטים ובכלל בכל משרדי הממשלה, זה בעצם לכפות על הדרג המדיני איך להתנהג, ממש באופן הזה. אז תראה, אני מאוד מקווה שהעניין הזה ייחשף ואיך אומרים, יוקע, וזה מה שאנחנו עושים עכשיו, מוקעים את הדבר הזה. דינה זילבר היא האדם האחרון שיכול לייעץ לציבור בענייני חוק ומשפט, כי אנחנו רואים את כל הסיאוב ואת כל הקלקול שיש במערכת המשפט בישראל, שזקוקה לטלטלה רצינית ולניקוי עורבות רציני, שפרץ דווקא איך אומרים, דווקא בזכות המשפטים נגד נתניהו, נחשפו, בגלל שזה ראש ממשלה, נחשפו כל מיני דברים. חשבתי בדרך, אני אומר, יש דבר מקודש במשפט שנקרא סוב יודיצה, שאסור בזמן משפט שמתנהל, אסור לפרסם שום דבר בתקשורת, כדי לא להטות את דעת השופטים. במשפט, בשנים האחרונות העניין נפרץ לחלוטין. חייבים להחזיר את זה. חייבים לחזור, זה אחד מהרפורמות. נשמע את דינה זילבר מציעה דבר כזה. להחזיר את הסוב יודיצה. רבותיי, יש משפט, אתם לא יכולים לדוש ולעסוק כל מיני הדלפות בתקשורת, כמו אביעד גליקמן וברוך קרא וכל מיני כאלה, שבאו למעשה לשרת את אחד צדדים במשפט. זה פשוט דבר שלא יעשה. אנחנו סיימנו עכשיו את פרשת משפטים, שבה אנחנו עוסקים איך צריך להתנהל משפט בצדק, בהגינות, לא תהדר דל בריבו, לא תעשוק. כל הדברים האלה, זה אנחנו רואים אותם לצערנו דווקא בתחום המשפט, ועל זה היא רוצה לדבר איתנו. טוב, הנה, עכשיו נפתח הפייסבוק לייב למי שרוצה שם לכתוב לנו תגובות ולדבר בעניין הזה. אני רוצה לשאול אותך, אמר אלון דודי, ראש העיר סדרות, מי שהוא מספר 3 בימינה, היה בסיפור המרכזי הערב אצל אראל סגל יחד עם יהודה שלזינגר, והוא שאלו אותו על מערכת המשפט אם צריכה תיקון, והוא אמר במילותיו שלו, כך שמעתי, שמערכת המשפט צריכה תיקון, ובאותה נשימה כמה שניות אחרי זה הוא אמר שהילד שקט תקנה את מערכת המשפט. אז דודי, לא הבנו,
אם מערכת המשפט צריכה תיקון, אז איך הילד שקד תקנה? אז כנראה שהיא לא תקנה, כי כולכם אומרים שמערכת המשפט צריכה תיקון. מה אתה אומר, אדון מיכאל מימון, על מערכת המשפט שלנו כאן בישראל? תשמע, אני חייב להיות הוגן ולהגיד שהיא ניסתה לעשות כמה דברים, והיא גם נפנפה בהם הרבה, הילד שקד, היא ניסתה לעשות שינוי בדרכי המינויים, בערכאות הנמוכות, היא גם ניסתה, ואני מקווה שזה כן מאוד יצליח, זה מאוד חשוב שהיא הוציאה מהבגץ את היכולת לדון בדינים של מקרקעין ביהודה ושומרון, ולהעביר את זה קודם כל דרך הליך נורמלי, דרך בית המשפט המחוזי, אני לא יודע איפה זה עומד, אבל זה דבר מאוד חשוב. אבל מערכת המשפט אצלנו זקוקה לטיפול שורש הרבה הרבה יותר יסודי, כל הנושא של הפרדת רשויות בארץ הוא לוקה בחסר, יש רשות שופטת חזקה מדי, עוצמתית מדי, אקטיבית מדי, מתערבת מדי. אני טוען, אני מאשים גם את הכנסת ואת הממשלה בזה, כי מתי גורם מתחזק? כשהגורמים האחרים חלשים. אז צריך באמת גם לדאוג שהכנסת תהיה יותר חזקה, שיהיו שם בחירות אזוריות, ואז הכנסת, חברי הכנסת לא ירצו להיות שרים, אלא ירצו להיות רק חברי כנסת, ואז היא תהיה חזקה, והיא תעמוד גם מול הרשות השופטת. הרשות השופטת אצלנו צריכה לעבור רוויזיה מהיסוד, מהמסד עד התפחות, צריך להוציא, אני טוען שצריך אפילו לבטל את הדבר שנקרא בגץ, פשוט לגמרי. כי מה בגץ הפך? בגץ הפך... תראה לי רק באיזה סרט אתה חי עכשיו, תשמע, גם אין בתי קולנוע. אתה יודע, חשבתי על זה בדרך. חשבתי על זה בדרך, שאתה תגיד לי הרבה, תשמע, הם לא ייתנו, והם לא זה, והיועץ המשפטי, אתה יודע מה? אותי לא מעניין מה לא ייתנו, אותי מעניין מה צריך. איך זה יקרה, אני לא יודע. אבל תראה, בגץ הפך להיות גורם שהוא לא בית משפט, הוא לא ערכאה שיפוטית. הוא למעשה עוסק בדברים שמחוץ לערכת המשפט. ובית המשפט העליון, לפחות עד ימיו של השופט, נשיא בית המשפט העליון בדימוס, זכרונו לברכה, משה לנדו, שגם זכיתי להכיר אותו באופן אישי, הוא אגב תמך במחאה שאני קיימתי נגד אוסלו בתקופת מלחמת אל-אקסה מול הכנסת, והזמין אותי אפילו לבית שלו כדי לתמוך בי. הוא עד אז, בית המשפט העליון היה עוד ערכאה שיפוטית, מעל בית המשפט השלום, בית המשפט המחוזי, ויש בית המשפט העליון שהתפקיד שלו לערעורים, שמקבלים ערעורים. צריך במקום בגץ שדוחף את הזרועות שלו ואת האף שלו לעניינים שהם אינם מעניינו, פשוט להקים דבר, שמעתי את ההצעה הזאת, היא מאוד חכמה, אצל הרב יוסף בן פורט, יוסף צבי בן פורט, אומר, להקים בית דין מיוחד לעניינים חוקתיים, אפילו שאין לנו חוקה. אבל הוא יקרא לעניינים חוקתיים, במה הדברים הדבורים? בעניינים שקשורים לחוק, לחוק הלאום, לכל מעניינים שקשורים, גם אם אין לנו חוקה, לענייני החוקה, אבל בית המשפט הזה, הוא לא יהיה מינוי כמו של בתי המשפט האחרים, שהם שופטים, מקצוענים, אלא הוא ישקף את יחסי הכוחות בציבור דרך יחסי הכוחות בכנסת. אז יש המון דברים צריך לעשות, והגיע הזמן באמת לעשות. אז עם כל הכבוד הילד שקד, היא ניסתה לעשות כמה דברים, אבל היא לא הספיקה לעשות הרבה, והיא לא עשתה מספיק. צריך באמת לעשות רוויזיה, צריך שהמפלגת השלטון, הליכוד, תיקח את העניין הזה לידיים ותנער את את הריקבון שנמצא שם. צריך שהדגים האלה יתחילו לזוז. לפני שנדבר על הדגים, כותב לנו כאן גדעון שמע, בוא, זכית שיש לך חבר כמו מיכאל. ראית מיכאל? גדעון שמע, זה אח שלו היה חבר שלי בכיתה, והוא אוהב אותי, אני אוהב את המשפחה הזאת. אז חשבתי שזה כבר פרגון אמיתי. לא, לא, זה פרגון אמיתי. הוא גר בניו יורק והוא מאוד נחמד. טוב, כולם נחמדים. אני אלקיים כותבת, מה היינו עושים בלעדיכם? היו ממשיכים להכיל אותנו לוקשים, יישר כוח. אני אגיד לך מה היית עושה אם לא אנחנו כאן. אין לי מושג. אין לי מושג. לא יודע. אני פשוט לא יודע. אין לי מושג. לא יודע. אין לי מושג. לא יודע. אין לי מושג. לא, אני צריך להגיע ל-32 פעם, מיכאל. כן. 32 פעם. זה הסטייל. 32. הגברת ליד בן ארי, אתה מדבר איתי על תיקון מערכת המשפט. תקשיב טוב, מיכאל. אם היו כאן גברים, הדגים האלה, אלה נבחרי הציבור שאנחנו משלמים להם את המשכורת, כן? המכוניות, הנהגים, שלושה עוזרים פרלמנטריים, כל... אנחנו משלמים להם הכל. נכון. מה הם עושים? כלום. הם שומעים את היועמ"ש, הם רואים שיש לו קלטות מוסתרות, הם יודעים שמסתירים, הם יודעים שבקלטות יש פעילות פלילית, הם יודעים. גם ויינשטיין כתב את זה בזמנו, היועמ"ש הקודם, ברף הנמוך. התנהלות בעייתית ברף הנמוך. זאת אומרת, עבירה קטנה, אבל לא משנה. אין דבר כזה עבירה קטנה. אגב, היא לא עבירה קטנה, יש שם עבירות הרבה יותר גדולות. על מה שהוא שמע, הוא אמר עבירה קטנה, הוא גם לא שמע את הכל. מסתירים.
אנחנו רואים מה קורה עם משפטי נתניהו. אנחנו רואים את הגם, אתה יודע מה? עזוב משפטי נתניהו. את החוסר, זה קשור למשפטים, אבל אני לא מדבר על, על הגוף, על הדברים. ההתנהלות שלו, החובבנות הזאת, הוא לא איש מקצוע. רשלנות, הוא רשלן. אמרו לנו כל הזמן שהוא איש מקצוע, סופר דופר, הוא איכותי, הוא טוב, הילד שקד אמרה לנו שהוא כמה הוא טוב, כמה הוא מצוין. והוא כלום, הוא כלום, הוא פשוט לא טוב, הוא לא טוב. שרלטן, קוראים לזה שרלטן. הוא לא מבין הרבה דברים בתחום המשפט, תראה לאיפה הוא הגיע, ואף אחד לא היה רוצה להיות במקום כזה שהוא נמצא בו היום. מהבחינה הזאת שבית המשפט אומר לו, אתה לא יודע לעבוד. תביא לי את המושחר מול המקור, נבדוק אם אתה לא משקר אותנו, זה בעצם המילים של בית המשפט. זה בעצם, צריך... אנחנו רוצים, אמרו למנדלבליט ולפרקליטות, אנחנו רוצים לראות את השחרות של האישורים שלך, כביכול שאין בכלל, לחקירות של נתניהו מול המקור. למה אנחנו רוצים לראות? כי אנחנו בעצם לא בטוחים שזה אותו דבר. אולי עשיתם לנו פה קומבינה. מה אומר בית המשפט בעצם המחוזי בירושלים למנדלבליט? אנחנו חוששים שאתה לא אמין. נכון. ולכן אנחנו באמת. רוצים לבדוק. עכשיו זה מביא אותי לדגיאדה הזאתי. לאקווריום הזה, שמלא בדגים, ששוחים אחד נכנסים בתוך השני, במקום להיכנס בו. במקום לשחות למקום הנכון, במקום להתחיל לדבר, במקום לצאת מהאקווריום הזה ולהתחיל להיות רציניים, ולהגיד ליועמ"ש, אתה א' לא מקצועי, אז אנחנו לא מקשיבים לך. אתה לא מקצועי, אל תיתן לנו עצות. בינינו ובין עצמנו, בוא. בית מיכאל, הוא כולו יועץ, הם גם במילה לא צריכים להקשיב לו. קבל את הייעוץ או לא לקבל. הנה, שתקתי, מיכל. בינינו ובין עצמנו, תשמע, אנחנו יודעים מה שקרה למשל למיקי זוהר, שהוא היה מאוד אקטיבי, מאוד פעיל, מאוד קולני, ומאוד דיבר מעל כל במה, ואז הם חיפשו אותו, מצאו לו איזשהו דבר קטן, או אמיתי או לא אמיתי. לא מצאו לו כלום, חרטבונה, נו. או אמיתי, אבל הצליחו לשבת איתו ולהפחיד אותו ככה. אז מי שמפחד, מיכל, מי שמפחד שלא יישב בכנסת. מה שאני אומר, שיש להם חומר על כל אחד. זה בדיוק שיטת הדיקטטורה השיפוטית, שמדבר עליה שפטן. יש להם חומר, וכולם מפחדים מהם. יותר מדי חומר עליהם. כולם מפחדים. החומר גם יצא החוץ. אבל אתה צודק. כלום. הנה, צריך. יועץ משפטי שצריך להגיע למצב שהוא מתחנן בפני הכפוף לו, בפני שי ניצן, שיזכה אותו, שיתקן לו. זה אבסורדים שרק יכולים לקרות בממלכת האבסורד של ישראל. זה חלם. זה לא אמיתי. אם היו לנו פה באמת משילות אמיתית, חצי מהם היו מפוטרים מהיום למחר. מהיום למחר. בדיוק. אם זה דינה זילבר ואם זה כל מיני אחרים. טוב, אין לי מושג מה יהיה בהפסקה, מה הולך להיות, אבל אנחנו חייבים לצאת להפסקה. אם יש לי או אין לי מושג. אנחנו יוצאים ומיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו כאן אל אולפננו בקריות, בקריית אתא, צריך לומר. יגאל אלוש כותב, מונרכיה שלטונית בשלילת זכויות וכפיית חוקים, זו לא חוקה, זו הפקרות. ומי עוד יש לנו כאן? קצת תגובות. פלר כותבת שהייתה הפגנה בהבימה נגד בתי המשפט. לא שזה מזיז להם. מירי גורי כותבת, היועמ"ש דאג למשנה שלו לג'וב. או שהוא, או שלא, אבל זה לא משנה, זה אחד דואג לשני שם, כולם דואגים לאחרים. יפה צילנסקי כותבת, דחוף, מערכת משפט חלופית. חיית, פה בישראל, נו באמת. יעקב מורגן כותב, אם בן גביר לא יקבל תפקיד, למה שיצטרף לקואליציה? הוא יקבל תפקיד. מה עוד יש לנו כאן? חצי שעה לא מספיק, מה ישקד, ראיתי... טוב, יש כאן המון המון תגובות. גבי בדיחי אני רואה כאן ועוד. טוב, אנחנו נשתדל עוד לקרוא עוד קצת תגובות. בואו נראה גם קצת בוואטסאפ שלנו, לא רק בפייסבוק. גילי ברזילאי שכותב שהוא מרותק לתוכנית, הוא כותב מתי תוכניתך המשובחת תחזור להיות כשעה ולא כחצי שעה כמו עכשיו. אין לי מושג, אין לי מושג. זו התשובה, התשובה הרגילה, חברים, תתרגלו. אין לי מושג. הכל זה אין לי מושג. ויש כאן שאלה, אני רוצה להעלות אותה אליך, אדם. מימון, הנה זה קפץ לי. או, הנה. בוא נראה רק מי ששואל את השאלה הזאת, כי זה מצטרף פה לעוד שאלה של עודד. ראיתי את השאלה שלך, כתבתי לך שאני, בהפסקה שאני אקריא אותה. דוד קדוש כותב כך. רגע, הנה, הוואטסאפ שלנו, המספר שלו על המסך, אתם יכולים לשלוח הודעות. האם יש מצב שבאלקוד ילכו על מפח בשיטת הבחירות? וילכו על הגבלת קדנציות לחבר כנסת שרים וכו' וכו', אבל בואו נוסיף לזה את השאלה של עודד,
הוא כותב ככה, עודד, שים לב, מיכאל, אנחנו הולכים לבחירות רביעיות ואולי נגיע גם לחמישיות, צריך לשנות את שיטת הבחירות בישראל, ואתה כל הזמן מדבר על זה. איך אומרים, הייתי כל קורא במדבר, ואני כל זמן כשאמרתי זה גם אמרתי לעצמי, בסוף הם כולם יבינו, וזה יקרה, זה לא יעזור אבל כלום. אבל השמאל אין עניין לשנות. זה לא עניין, לא, לא, גם אפשר לדבר עם השמאל, אבל זה לא העניין. העניין הוא שאנחנו, תראה, עוד פעם, כמו שאמרתי קודם, אפשר להגיד על כל דבר, זה בלתי אפשרי ויהיה מכשולים וזה, אבל העניין הוא קודם לדבר על מה שצריך. אחר כך נבדוק מה, למה קשה לעשות את זה, ומה עושים בשביל לעשות את זה. העניין הוא מאוד פשוט. הוא אומר ארבע מערכות בחירות, ואולי חמישית. זה מעיד על מצב של שיתוק פוליטי. זה מעיד על מצב של תקו. זה מעיד על מצב שבו אין הכרעה. והסיבה שאין הכרעה, היא לא בגלל שאין פה רוב לדרך מסוימת, שהיא דרך הלאומית, הדרך של הימין, אלא בגלל שיטת הבחירות. היה לי פה פעם ויכוח עם שפטל, וקצת טעיתי במספרים. כשאני אומר שרק 20% מהפריפריה, רק 20% מהכנסת הם פריפריה, זה פשוט אבסורד. אין ייצוג מאוזן לציבור. עכשיו, כשיש לנו מצב של כלכלה כזאת, דיברנו קודם על זה, גם על עניין שבערכת דתי המשפט, גם כל הסכסוכים הפוליטיים והשיתוק הפוליטי, זה כמו ילדים שרבים, ואז נכנס ההורה המבוגר, הבוגר, האבא או האמא, הוא אומר, פוס, עכשיו אני לוקח את העניינים לידיים. מי זה ההורה המבוגר? פה זה העם. אנחנו הריבון, אנחנו הציבור. והציבור צריך לבוא ולהגיד, סטופ, בוא נשנה את שיטת הבחירות. אנחנו רוצים לבחור בעצמנו את הנציגים שלנו, לא חברי מרכז המפלגה, ולא יושבי ראש המפלגות, לא יאיר לפיד, ולא בני גנץ, ולא ליברמן. בחירות אזוריות, שכל אזור בארץ ישלח את הנציגים שלו, ואז אתם תראו פשוט דבר מדהים. פשוט שינוי מוחלט במפה הפוליטית. כי יהיה לך מצב... אנחנו מדינה קטנה בשביל זה, לא? לא מדינה קטנה, אני אומר לך, אפילו בעירייה של 40,000 תושבים צריך בחירות אזוריות. מה זאת אומרת? כל שכונה וכל רובע צריכים לשלוח נציג למועצת העיר. לא ייתכן המצב הזה שרק ראש עיר יבחר בבחירה ישירה, אבל חברי המועצה נבחרים ברשימה מפלגתית או ברשימה כללית. אין קשר ישיר בין הבוחר לנבחר בשיטה הבולשביקית שנהוגה בארץ. אין אגב עוד שיטה בעולם. אבל גם קורלציה בין שכונות ישנות למשל, שהן צפופות עם הרבה אנשים, לבין, אני יודע, שכונת יוקרה חדשה. בסדר. אז שכונת היוקרה צריכה לקבל את המרות של ה... לא מרות, היא מקבלת נציג, והשכונה הזאת מקבלת נציג. רגע, אני שואל שאלה. מה ההבדל בין זה לבין כולם בוחרים? אני אגיד לך מה ההבדל. כשכולם בוחרים, אין לך כתובת ישירה להגיד, לפנות, לצלצל לנציג שלך ולהגיד לו, אדוני, אתה מאזור הבחירה שלי. אני בחרתי בך, ואני לא אבחר בך בפעם הבאה אם אתה לא תטפל בבעיות של האזור שלנו. יש לנו פה בעיה או בשכונה או באזור, אם זה באזור נעריה או אם זה באזור קריית אתא. אז כמה חברים אתה מכניס לעירייה? תראה, בעירייה יש מתכונת, נדמה לי 31 חברים. אבל בוא נדבר על ממשלה, העירייה פחות מעניין כולה. ממשלה, לא מדבר על ממשלה, מדבר על כנסת. ממשלה לדעתי צריכה להיות, ממשלה צריכה להיות 12 שרים בלבד, אבל למה זה אצלנו הרבה? גם ככה זה, רק גנץ עכשיו זה שישה. הממשלה בנויה על גואליציה, היא לא בנויה על פונקציונליות, היא לא בנויה, תראה, ממשלה צריכה להיות כמו תאגיד. יש נשיא תאגיד, ויש מנכ״ל, ויש אנשים פונקציונליים שמבצעים את העבודה שלהם. זה דבר אחד, זה רשות מבצעת. לא חייבים ששרי הממשלה יהיו חברי כנסת, וחבר כנסת שנבחר לא צריך לשאת עיניו להיות מתי אני אהיה שר. אדוני, נבחרת להיות חבר כנסת? תהיה חבר כנסת פול טיים ג'וב, תהיה מחוקק, אתה נבחרת לחוקק. היום יש מצב אבסורד. 30% או 40% אפילו מחברי הכנסת הם שרים. אז איפה פה הרשות המחוקפת, ואיפה פה הרשות המבצעת? עכשיו אני אשאל אותך שאלה. ומי השרים? הם הכי חזקים מבני חברי הכנסת. קושייה, מותר קושייה? בטח. יופי. עכשיו, שכונת, או נקרא לזה קריית ארבע חברון, בוחרים את הנציג שלהם. כן. איתמר בן גביר. נכון. או, אני יודע מה, בוחרים מישהו מיכאל בן ארי. מצוין. אז מגיע גרויסה מנדלבליט, ואומר לו, קפוץ לי, אני קובע. טוב, טוב. לא טוב. שכונה קובעת. בוא לא נרבב דבר. קודם כל, אתה אני נוגע... אני אומר את האמת. אתה נוגע בדבר נהדר. למה? כי אני טוען שאם בבחירות אזוריות, אתה תראה שבאזור בית שען, או באזור נעריה, או באזור מטולה, או באזור ערד, או באזור ירוחם, יהיה חבר כנסת אחד
שייצג מגוון של דעות בתוך בן אדם אחד. בן אדם אחד יהיה לו גם את הדעות של עוצמה יהודית, גם של הליכוד, גם של שס, וגם של יהדות התורה, כי הוא בן אדם שמאמין בכל הדברים האלה ביחד. העניין הוא ששיטה בחירות יחסית מפלגת ומסכסכת. אז בוא ניקח את זה עכשיו לנושא של... בין מפלגות דומות. אני מרחיב אותך בנושא הזה, למרות שתוכנית עוד מעט מסתיימת, כי זה נושא מעניין מאוד מה שפתחת כאן, אבל אני באמת רוצה לקחת אותך עכשיו, בוא נעשה את היחס בין ערבים ליהודים, את היחס בין דתיים לחילונים. גם זה נבדק, יפה מאוד. תשמע, שלא תבינו לא נכון, זה לא שליפה מהמותן, זה נושא שבדקו אותו מומחים כבר עשרות שנים, זה נושא שנמצא על הפרק כבר משנות ה-60, כשבן גוריון העלה את זה לראשונה, דיברתי לא מזמן עם אחד העוזרים הכי קרובים של בן גוריון, שקוראים לו דוקטור אברהם וולפנזון, אדם מבוגר שחי בחיפה, דיברנו על זה, דיברנו על זה, העליתי בפניו בדיוק את הנקודה הזאת. אז הוא אומר לי, תשמע, והוא צודק, תשמע, ערבים גם כן, לא מעניין אותם העניינים הלאומיים הגדולים, מעניין אותם האוכל שלהם, הפרנסה שלהם, הבעיות שיש להם בתוך הכפר, בתוך היישוב, בתוך המגדר, בעיות תעסוקה, בעיות מגורים, בעיות זה. אז אם יבחרו, החלוקה היא בסדר, תהיה חלוקה, יהיה להם נציגים שיבחרו מהאזורים שלהם, צריך לחלק את המדינה בצורה מאוזנת, יש כבר איזו חלוקה קיימת, הוא אמר לי, של 14 מחוזות, לדעתי צריך להגיע ל-12, שבכל אזור אפילו יבחרו. מה אתה עושה דתיים חילונים? אין בעיה. איפה שיש דתיים, יבחרו דתיים. איפה שיש חילונים, יבחרו חילונים. מה זה איפה שיש דתיים? יש הארץ מחולקת לכמה רשויות שיש בהן דתיים. גם זה וגם זה. בני ברק. אז אמר, לא, אבל אמרתי. נגיד אזור, תראה, יש פה המון וריאנטים, אבל ניקח וריאנט פשוט. שנגיד אזור יהיה 10 נציגים בכל אזור. אז יבחרו בו גם דתיים, גם חילונים, גם זה וגם זה. זה א', דבר שני. אז כמה בסופו של דבר יהיו בממשלה? 120 בכנסת. 120. 10 כפול 12, 12 מחוזות זה 120. זה אותו דבר, אבל אני רוצה... זאת אומרת, אתה מחלק את הארץ למשל ל-12, אפשר לחלוק אותם ל-120, אפשר לחלק אותם ל-40, אפשר לעשות חצי בבחירה יחסית וחצי בבחירה אזורית. יש כל מיני שלבי ביניים. מה קורה עם זיופים? מה? אותו דבר מה שקוראים זיופים בארץ. לא יודע, לא יודע. רגע, מה, אתה חושב שהמדינה מפסיקה לתפקד? המדינה שולטת. טוב, זרקת רעיון, כן, מיכאל, זרקת רעיון. כן, מעניין. כן, כן. שוב, צריך להסתכל על המצב אצלנו כאן בארץ, והמצב בארץ שלנו, זה שקודם כל אנחנו צריכים שהימין ינצח בבחירות, שינקה את מערכת המשפט הזאת. אתה יודע מה, לא רה-ארגון, אלא פירוק והרכבה מחדש. פירוק והרכבה מחדש. מחדש, כדי שקודם כל כשגם יהיו לך רעיונות, ולאחרים רעיונות, יוכלו לממש. כי אי אפשר לממש בכלל את רצון הבוחר. אי אפשר לממש את רצון הבוחר. בדיוק. כי רצון הבוחר, למשל, זה שמחבל שבא לפגע, צריך לחסל אותו במקום. נכון. לא נותנים לך. נכון. טוב, מיכאל, אנחנו ממש בדקה האחרונה לסיום. תראה, זה אף לנו ברגע. מה אתה אומר? מה אני אומר? אין לי מושג מה שאני אומר. אני פה יושב ומדבר קשקש. אין לי מושג. אין לי מושג בכלום. אני אומר לך, לא יודע, אין לי מושג. טוב, ככה זה אצלנו. אז מיכאל מימון, תודה רבה לך. תודה רבה לך. תודה גם לכם. מחר באולפן הפתוח יהיה שפטל. גם אחרותיים שפטל, קיבלתם פעמיים, 3 פעמים במהלך השבוע. מחר נהיה כאן עם תוכנית הבוקר, בוקר טוב ישראל. אחרינו יש את עדן הראל, ואחר כך סיכום החדשות, ועוד לילה מעניין. המשך צפייה מנה, לילה טוב, ביי.